על הפוטנציאל הגדול של הטניסאית יוליה גלושקו אנחנו שומעים כבר שנים. אלא שעד השנה התקשתה הטניסאית בת ה-22 לתרגם את הכישרון שלה לפריצה אמיתית בסבב הנשים. בשנים האחרונות סבלה גלושקו מתקופה קשה שכללה רצף הפסדים, בעיות כלכליות ובדידות מעיקה, צרות שכל כך אופייניות לעולם הטניס התובעני. באותו רגע זה הרע. אני אגיד לך את האמת, עכשיו אני מסתכלת על זה אחורה ו... אתה יודע, אני גם מסתכלת על זה אחרי הקיץ, שהיה ממש טוב, אבל כן, באותה תקופה זה היה ממש רע. הייתי עולה למשחקים בלי שום ביטחון, הובלתי בהרבה משחקים והפסדתי, והייתי גם, הייתי די הרבה לבד, הייתי כל הזמן לבד. בואי תתארי לי את ההרגשה הזאת שאת מפסידה באיזה משחק מעצבן, שאת מובילה ואת לבד. את חוזרת לחדר ואת לבד. אני ממש לא הייתי מה לעשות, אתה חושב על דברים הכי גרועים בעולם. מחשבות של פרישה מצד כלכלי, כן, אני לא ידעתי איך אני אמשיך, אבל לא בגלל הטניס שלי, בגלל הטניס יותר חשבתי, אולי אני לא מספיק טובה, אולי אני חושב שיש לי פוטנציאל, אולי הראש שלי לא מספיק טוב בשביל למצות אותו, אולי דברים כאלה, לא, אתה יודע, וואי, אני לא רוצה לשחק יותר, אני רציתי לשחק בכל שלב. ואז פתאום זה התחבר. האיתות היה כבר בניצחון היוקרתי על שחר פאר באליפות ישראל, אבל ההישג הגדול באמת היה הפלטה הראשונה בקריירה לטורניר גרנד סלאם, לאחר שעברה שלושה סיבובי מוקדמות באליפות ארצות הברית. עשית את זה. כאילו, משחק אחרי משחק, מול יריבות לא קלות. ממש הרגשתי ככה שאני ממש שייכת, שאני צריכה להיות שם ללא ספק ושאני מתאימה ברמה, ואפילו שיצא לי הגרלה נורא קשה נגד וויקמר, שהיא, אתה יודע, 28 בעולם, 25... דואגת בתחרות ושחקנית מאוד טובה. באיזה הרגשה עלית למשחק הזה? לגמרי לא אופטימית, אבל אתה יודע, כאילו שזה לגיטימי שאני אנצח והפסדתי, אבל כן היו לי הזדמנויות ולא הרגשתי שאני פחות טובה. מי שליווה את גלושקו במסע המופלא בניו יורק היה מאמנה לירן קלינג, שיודע להצביע על מה שהוביל לשינוי שעבר עליה. הדברים החזקים זה אחד, אני חושב שהעוצמות שלה מאוד חזקות, אני חושב שהיא מאוד... יש לה גוף מדהים לטניס, פשוט חלק, יש לה חוזה גוף עליון, חלק גוף עליון וחלק גוף תחתון מאוד מאוד חזקים, בנויים מצוין לספורט הזה, מאוד ממוקדת יותר, יודעת בדיוק מה היא רוצה לעשות במגרש. אתה רואה אותה מתמודדת עם שחקניות טופ 100 באופן שוטף? כן, האמת שמה שמצחיק הוא שהיא שיחקה נגד ויקמאייר, שהייתה 30 בעולם, שהיא 30 בעולם, הדבר הראשון שיוליה ירדה מהמגרש, דבר ראשון ראיתי אכזבה על הפנים שלה, הדבר הראשון שהיא אמרה לי, כזה מבט של, היא לא... יכלתי לנצח, כאילו זה לא היה בשמיים לנצח, ומבחינתי זה מאוד חשוב. היא, זה רע לה שכאילו היא יכולה להתמודד ברמות האלה. כעת, כשהיא במקום ה-157 בעולם, דירוג סי עבורה, וכשהוכיחה לעצמה שהיא מסוגלת להיכנס גם לטורנירים גדולים, גלושקו יודעת כי השנה הבאה תהיה מבחן אמיתי עבורה, בו תצטרך להוכיח שהיא מתאימה לליגה של הגדולות. אני חושבת שאם אני אעשה את העבודה הנכונה בשקט וברוגע ועם המון ריכוז ומוטיבציה, אני חושבת שאין שום סיבה שאני לא אהיה במנדרו של הרבה גרנד סלאמים ויותר מזה, ואתה יודע, והמטרה שלי זה ריו 2016, שזה החלום מבחינתי.